בעולם אפל, בו כולם אוכלים את כולם. שלום אבא לי. תן לי 50 אינץ. בחירה טובה. 6,500. מה? 6,450, מברוק. בשעה טובה, בשעה טובה. מה זה? בעולם תחרותי וקשוח, מסתובב בינינו גיבור על. גיבור על שמכיר את כולם, אוסף נתונים, עורך מכרזים בין עשרות חנויות, ומשיג בשבילך את המחיר הזול והמשתלם ביותר. הוא המתמקח. ועכשיו המתמקח ריכז הכל באתר אחד, בלי להתרוצץ, וקופונים, וסמוך על סמוך, רק נכנסים לאתר, מכניסים שם מוצר, ופוף! מקבלים כל מוצר שרוצים, במחיר הכי זול שיש. הוא גם חתיך הבחור הזה. אז תן למתמקח לעשות את העבודה בשבילך. אהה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